היוטיוב שלי מסכן. אין בעיה. הוא פשוט... לא, אין בעיה, תעשו מה שאתם רוצים. מה? בואי נתקדם. תגיד, מה, אתה תדעת עליי? יש פה מישהו שלא רוצה גילה בטיטי? לא. רחלי, רחלי, אני מבקשת. בסדר? כן, כפרה, כן. תקשיבי, אני הולכת לגלות כרטיס זיכרון לערב בנות, אבל אני צריכה הרבה קליפים שם. זה וידאו? כן, הלאה. מה נשמע? זה נורמלי אבל. יאללה, די. באמת עכשיו, מה גימת אותה? היא שמעה שהתנשקת יום חמישי, אז היא הבינה ש... היא מדחת משיכה לנשים. יום ראשון זה עובר לה. טוב, שרי, מה את שותה, ממי? נס קפה, פחות מחצי כפית נס ו2 סוכר. אוהבת אותך. אבי. מגי? תה, כמה ספר? אחד מהספר. לא, חכו רגע, אני צריכה לשבת בנוח. אבל מה קורה? זה וידאו, לא? איך משקפה? אבל לא רואה כלום. זה וידאו מצלמה, שרי. וידאו. זה כאילו... מי זה שנשתגע? יאללה, צלמי. אז זה לא אנשים מתים או על הבנים? צלמי? אתה זוכר את החוקים שלך? לא, את רצינית? קהיר היא עיר הבירה של... צלמי. כמה זמן? ירדן זאת לא... ניסיתה, מה נראה לך? תגיד לי את הזרקות. משהו... את לא יודעת מה זה? שרי! ואם שמצלמת וידאו? לא שווה, הבנים ככה... שרי, זה וידאו? את לא רצינית, היא מצלמת וידאו, מה אתה מבינה? שרי, זה לא מצחיק, זה מה שעשית. אני כמו זה פגע, זה שוב למצלמה, צלמית. אבל אישה אומרת לך וידאו, יא סאטל שכמותך, ואת לא מבינה. אבל מה, אני לא מבינה כשאין לי משקפיים, אני לא שומעת. כשמורידים את המשקפיים, הכל כל כך... חבר'ה, קפלו את הדין של מדינת ישראל, בתי המשפט הולכים לקבל אותה. הנה היא. עורכת הדין מגיעה אשרי, בבקשה. מה נשמע איתך, אחותי? מה קורה? אני אומרת לך, יש לי אנרגיות. וזה בלי אלכוהול, את מבינה? אנרגיות שמושכות בנות בשישי שבת. וכל הבנות שאתמול בערב החזרתי אותן. אבל לעצור את זה, זה מהרון. זה יופי, תקשיבי. זה קצת מזכירה. בסדר. מה, די, חלי, בוגדת בי, אה? שרי, תאכלי משהו. איך פותה עם חלב? מה? כן, אני שותה עדין. למי את מכירה תה עם חלב? מה את חושבת? בלוטו? מה קורה? את יודעת שפעם הייתי שותה תה עם חלב, לא הייתי שותה נס? שונאת קפה. התשובה היא? טוב, אנשים, אני לא יכולה לעבור ימינה, המצלמה נתקעה, אבל יש פה עוד בן אדם, אבי, אתם לא מכירים, פעם הבאה אני אצלם אותו, פשוט יש פה קיר שחוסם את המצלמה, אבל הנה היד שלו, אתם רואים? הנה, בואי. הנה היד שלו. בואי, רגע. כפרה, היד שלו, אני מצלמת יד שלו, שלום, זוזי. רגע, בואי, הנה. מה קורה, אחותי? מה? הוא ביישן, הוא לא אוהב לי. זה ביישן, חבל על הזמן. מאוד ביישן, סליחה, אבי, חדש. מה קורה, אחי? הנה. נו, למה?